ניר דודוביץ', שחקן העונה של אתר MHFC, על פי בחירת האוהדים. עונה קשה, פציעה, חזרת בגדול. קודם כל אני מודה מאוד לכל האוהדים על התמיכה האדירה, האהבה. אני משתדל באמת להחזיר להם על המגרש ולעשות את הטוב ביותר. מאחל לעצמי ולהם עוד הרבה שנים של שיתוף פעולה ותארים, ושיהנו ממני כמה שיותר, כי אני לא יודע עוד כמה נשאר. זה שוער מספר אחד זה. זה שוער מספר אחד בארץ. האליפות הכי מתוקה, ניר. הכי קשה, הכי קשה, היה קשה. היה לשמור על המקום הראשון מתחילת העונה או משהו כזה, מחזורים הראשונים. עם סגל בלי הרבה ניסיון. עכשיו זה סג לשלב הרבה צעירים, ובתור אחד שגדל במועדון אני גאה שיש הרבה שחקני בית, ולמכבי חיפה יש האוהדים יכולים להיות רגועים, שיש בסיס מצוין. מכבי חיפה תמיד תהיה קבוצת צקר. שנה הבאה ליגת האלופות? לא הייתה פעם. אם יש דבר שחסר לי אז זה, הדרך לא תהיה פשוטה וקלה. גם לכאורה שקבוצות אולי מהדרג הפחות גבוה, אבל עדיין לשחק מול קבוצות אירופאיות זה עדיין בשביל משוכה די גבוהה בשביל... זה החלום שלו להגיע לליגת האלופות. בסדר, תודה רבה.